אשמתי, זה חברים, אני רוצה... זאת אשמתי, אני עולה לחבר שלי. אני אוהב, תשימו לי כלים. אני פשוט תרקוד כדי לפתור את אני עכשיו הבעיה. רוצה להגיע בחודש הזה ל100 סאבים. לא יודע מה קרה ליד תעזרו שלי. לי, אני מאוד אוהב. אז יש לי ברד. לשמוע את מה שאני גם אומר שיש לי יד. לשמוע. דה בוס. דה בוס, אני פה מאחוריך. דה בוס, מאחוריך. אני בא אח שלי. אני באמצע סרטון ליוטיוב. יש לך משהו לומר ליוטיוב? כן, אל תלמדו, אבל אני תכף אומר לכם את השם שלי.